July, in 12 p.m., we will decide about the second phase of the disengagement plan. לא האמנתי שיפנו. עד היום האחרון לא האמנתי פשוט. כי אמרתי, זה לא יכול להיות. אני לאגור עוד פעם בהתנחלת. למה? כי... כי הלקוח. כל השנים אנחנו היינו מכשול לשלום. ואתם צריכים לשלם את המחיר, ועכשיו שילמתם את המחיר, אז עכשיו אפשר לעשות שלום. נו, באמת. זה כאילו, זה משפט שבישראל הוא נהיה... הוא נהיה כאילו התשובה לכל איזשהו צער. אנחנו לא רוצים לריב עם המתפנים, אנחנו לא רוצים לעלוב בהם. חבר הכנסת ראובן ריבלין, הוא שמע, הוא משיב. כל דרישה שמועלית בשמם מחייבת היענות אוטומטית, אבל הלב שלנו פתוח, גם הכיס של הממשלה פתוח. הם זרקו אותנו. אומרים שהם עוזרים? אף אחד לא עוזר, שכח מזה. אף אחד לא עוזר. קשור אליי מהצבא לפני איזה חודשיים, אמרתי לה, שמיר, אני לא מתקרב אליכם, לא מוכן להיות יום אחד בצבא, עד שלפחות את הבית שלי אני רואה כמו שצריך. תגמרו את החובות שלכם כלפיי, אני אתן את החובות שלי כלפי המדינה. But I think that we should look more deeply into this matter. Why does it happen? Why can't they find their new homes? So why doesn't the Israeli media do that? I think we should. You got me there. Yes, we should. Will you? I don't know. I'm now busy with a different story. I'm hearing things that are, in a sense, shocking me. Essentially, you're saying that the Israeli media just really doesn't care about them.